פותחים את המטרנה שלי, וואו, כיף להצלחה. טוב, מתחילים עם משקפיים. אבל תראי גם למצלמה. זה כזה. עכשיו עוברים טוב, תפתח. אהבת? יפה? לא, זה יפה היא? נכון. רציתי לקנות אותה בארצות הברית. פריירי, שקנית אותה בארץ. זאת החולצה. קניתי כזה שזה, נשים את זה. נכון חמוד? טוב, זה הפוטר הראשון. אין את זה מדהים, אבל... זה הפוטר הראשון. קניתי אותו גם לעצמי. מדהים. אם אתם רוצים, יהיה עליו סטורי טיים. אבל גם אותו קניתי לעצמי. את כל הפוטרים קניתי גם לעצמי. כן, למדוד את זה גם? לא. מה שבא לך. לא, משהו אחר, לא, למה? זה הצגה. זה יפה. כן, אם אני נשקלת איתו, 2 קילו מעל. ועכשיו מסדרים.